שבת שלום לכולם, פרשת בהר. התורה מצווה אותנו בסוף הפרשה כי ימוך אחיך ומחר מאחוזתו. באופן פשוט, אדם ירד מנכסיו ונאלץ למכור את ביתו, את בית האחוזה שלו שקיבל בירושה מאבותיו. אבל אז התורה מצווה, ובא גואלו הקרוב אליו וגאל את ממכר אחיו. התורה מצפה מאותו גואל, מאותו קרוב משפחה, שיקנה בחזרה את הבית כדי שהבית יישאר בחלקת המשפחה. מצווה היא פשוטה, מופלאה. האור החיים הקדוש לוקח את הסיפור הזה למשהו אחר לגמרי. תחזיקו חזק, תשבו טוב. כי ימוך אחיך, מסביר האור החיים, אחיך זה הקדוש ברוך הוא. כביכול הקדוש ברוך הוא נהיה מח, נהיה עני. וזה בגלל, אומר האור החיים, שאנשים מתים מהדרך הישר ונאלץ הקדוש ברוך הוא למכור את אחוזתו. כלומר, להחריב את בית המקדש ולהוציא את בניו לגלות. או אז, ובא גואלו הקרוב אליו. אומר האור החיים, מצווה עלינו, על אותם חפצי גאולה, על אותם חפצי ישועה, שנעשה הכל, את כל מה שאפשר, על מנת באמת להחזיר את הבית לאותו אדם שמח, או בלשונו של האור החיים, כביכול להחזיר את הגאולה לקדוש ברוך הוא שחפץ בגאולתם של ישראל. אני רק אצטט את האור החיים, דברים מופלאים. והגאולה תהיה בהעיר ליבות בני אדם, כאשר בני האדם יתעוררו וישתוקקו ויחשפו לגאולה, ויאמר להם, אנחנו צריכים לשמוע, אנחנו צריכים אנשים שיזכירו לנו, הטוב לכם כי תשבו חוץ גולים מעל שולחן אביכם? טוב לכם המצב הזה, שאין בית מקדש, שאין גאולה, זה נראה לכם נורמלי? ומה יערב לכם החיים בעולם זולת החברה העליונה? איך אתם יכולים להמשיך לחיות כאשר אתם עוד לא בגאולה השלמה? למה אתם לא עושים שום דבר? למה אתם שוקטים על השמרים כביכול ישנים? ועל זה אומר האור החיים, עתידים ליתן את הדין כל אדוני הארץ גדולי ישראל. כמה התפקיד של מנהיגות זה לעורר לגאולה, לעורר למשיח, בלי להתבייש. אנחנו חפצי גאולה, מבקשים בעזרת השם ומאמינים באמונה שלמה בביאת המשיח בכל יום שיבוא. שבת שלום.